איוש, בואו להכין איתי צ'יפס. טוב, אז אני מקלפת. צ'יפס, כמובן קילפתי. עכשיו אני עושה את השאר. אני כמובן אוספת את השיער. ואם אתם רוצים שאני אעשה לכם איך אני עושה איפור, כאילו, איך אני מטפלת, שמולי בתגובות, ואני אעשה. טוב, אני חותכת דק. טוב, אני אחתוך כאן כמה צ'יפסים ואחזור. טוב, עשיתי כאן את הצ'יפס. כמובן יהיה כאן חלק 2. כי זה מלא עבודה. גם הכנתי נגץ. אני מכינה יותר נכון נגץ. עכשיו חותכים את זה ממש דק. ובואו לחלק 2. אוהבת אתכם מהם.